עובד מצוין. כלומר, מגיע ילד שהוא בכיתה ג' אבל הוא לא מצליח ומתערבבות לאותיות והוא לא מצליח לחבר ולאף אחד מהמורים אין זמן לשבת איתו. מה אתם תעשו איתו? הזכות אצלנו, במרכז שלנו, בפעילויות שאנחנו נותנות הן, שאנחנו בעצם יכולים, זה מקום שהוא ממוקד ומקצועי בשביל לעזור לילדים ולפתח אותם. והפעילות מן הסתם הן חווייתיות, נכון? הן גם חווייתיות, אבל חובה קודם כל להתחיל כלומר, אנשים לומדים בשלושה דרכים. האחת בשלוש דרכים. האחת היא דרך ראייה. השנייה היא בהקשבה, והשלישית היא תחושתי, ומאוד חשוב, כלומר, יש לנו חוגים שונים, ובאמת חשוב לתת את שלושת המקומות. כן, אז מה זה כל הדברים שיש לנו פה על השולחן? מבחינת למידה. כן. אז קיימות חוברות בשוק, שהן חוברות שמכינות ילדים לכיתה א', מה שאנחנו עשינו זה משהו שקשור גם לאותיות וגם למיומנויות שהם צריכים. למשל, הם צריכים לדעת את רצף האותיות. כן. אז הרצף הזה, מי שיכול לחבר, מי שעם הראייה יצליח עכשיו מצוין, ייצור באמת איזה אות? ח'? אוקיי. מה זה? מה זה? זה לילדים בכיתה 36 לא יודעים לחבר. אבל הם פשוט עושים את זה. אתה צריך לחבר את הם זה? צריכים לחבר, ואז זה יוצר את רצף האותיות. ח'. נכון. והם גם לומדים את רצף האותיות, וגם יוצרת להם האות. זה משהו שהוא כיפי וחווייתי עבורם. לאיזה גיל זה מיועד? לגן חובה. אנחנו יושבים איתם, הם רואים את אבל גן חובה הם עוד לא יודעים את האותיות. הם רואים את רצף האותיות מולם בסרגל. זה כל הזמן מזכיר להם, כי האותיות הן לא חלק מהעולם שלהם, וכשהם הופכים להיות איזשהו משהו חווייתי במשחק שהם מכירים, הם מכירים את זה במספרים, וזה יוצר להם תמונה, אז האות אחר כך, כשהם יצטרכו לזכור אותה, היא מאוד מענה בשבילהם. למשל, הם צריכים מיומנויות של מוטוריקה עדינה. אז מבוך, תעזרו לחתול להגיע אל החלב. כן. שוב פעם, היא בתוך האות ח'. זה מיומנות וקשורה לאות. הילדים יכולים באמת לרכוש את מה שהם צריכים. גם חתול וחלב, כל מה שהם בח', בטח. זה לא ברור לך. התקבלת לעבוד במרכז. כן. נפנה לך מקום. מה יש לנו פה על השולחן? מבחינת החוויה אצל הילדים היא באמת משהו מאוד רחב וכיפי. רגע, יש לי שאלה. אתם הולכים לגני חובה? לא, או באים אליכם? כן, אבל אני רק אזכיר שבגן חובה ילד עוד לא יודע לקרוא. אמור לדעת, מכינים אותם. זה מאוד חשוב מה שאת אומרת, זה רק אם ההורים שלו הם היסטריים והושיבו אותו ללמוד את זה, אבל הוא אמור ללמוד. בגן חובה לומדים כבר את האותיות. בגן חובה, הגן עושה את מה שהוא צריך לעשות. אצלנו אנחנו מכינים אותם בצורה מהמקצוענות שלנו. עכשיו, מה מאוד טוב בזה? כלומר, הורים אומרים, אבל למה? למה לקחת לילדים את המשחק? הם מאוד נהנים בגן. למה תקחי ופתאום תלמדי אותם, הם לא צריכים ללמוד? אז הם צריכים להגיע לכיתה א' כשהם כן יודעים לכתוב ולזהות את האותיות. לא, זה לא נכון. זה נכון. טסת פעם לחול? היית בחול פעמיים בחיים? כן. בדקת לפני זה את מזג האוויר? לא. אף פעם? לא, כי הבן זוג שלי עושה את זה. הבן זוג, אבל מישהו עושה. כן. מה קורה אם היית מגיעה בלי שהבן זוג שלך בודק את המזוודה? המזוודה שלך היא לא מוכנה. כן. מה קורה לילדים שהם מגיעים לכיתה א' כשהמזוודה שלהם לא מוכנה? אבל מה זה מוכנה? מבחינתך הם צריכים לדעת את כל האותיות. הם יודעים, הם צריכים לזהות ולהכיר אותם. כן. אוקיי? אלה הדרישות של משרד החינוך. הם עדיין בכיתה א' עוברים על הדברים והם יכירו אותם שוב פעם והם יזהו אותם שוב פעם כשהם יכירו אותם עם הצלילים. כן. אבל פה בעצם הם נמצאים במקום שהם יכולים כבר להכיר אותם ולהגיע כשהם עם מזוודה מלאה ולא פתאום להיתקע ליום בשום. אני חייבת להמשיך את זה ולומר שבאמת הילדה שלי עלתה עכשיו לכיתה א'. וכל הזמן דיברו איתי, יש מין את הדיבור הזה על הכנה לכיתה א'. הגננת הזאת מכינה מעולה לכיתה א'. כן. למה, היא אמורה להכין אותם לכיתה א', זה גן חובה, בגלל זה קוראים לזה גן. אבל לא, מסתבר שכן, צריך שיהיה איזושהי הכרה בסיסית, וראיתי את זה דרכה, זה מאוד עזר לה. אמנם שהיא מגיעה לכיתה ומתחילה מההתחלה, אבל היה לה את ההכנה הזאת, זאת אומרת, היא באמת ידעה לזהות האותיות, וזה עזר לפלאים. אז מה זה, איך המשחקים האלה עוזרים לזהות? יש לנו משחקים ובקולות אוכלים, ונגיד באות עין אנחנו מכינים עוגיות. אז הילדים יכולים לכתוב את השם שלהם, וזה יכול להיות מכל מיני... זה עוגיות... בואי תרימי את זה, רק כי לא רואים את זה פה מאחורה. זה בצק מלח, הוא אפילו לא למאכל, זאת תמונה. מעבר, יפה, יפה. וכל ילד יכול להכין לעצמו. באות ב' או באות שין, אז אנחנו יכולים להכין בית משוקולד. הילדים כמובן אוכלים אותו. כן. אי אפשר לראות את זה מבלי לאכול. גם האורחים באולפן? בוודאי, תתחיל. לא, כי אני בשוקולד, זה כאילו שום דבר הפסיק לעניין אותי. זה בשין, רגע, בואי נתחיל מאלף.
ומשחקים, המון עבודה יצירתית וחווייתית כדי שוב פעם לעשות את התרגול עם הילדים. אז באות קוף זה יכול להיות קליעה למטרה והילדים יכולים להתאמן וכל פעם לזהות את האותיות מחדש. משהו שהוא מאוד כיפי להם. יפה. תגידי, לסיום, הורה שיש לו עכשיו ילד שהוא בן 5, 6, אולי אפילו 7, מה לדעתך הדבר הראשון שהוא יראה על הילד אם הילד מתקשה בקריאה? המורה תזהה איזה שהם קשיים, הוא ידלג על אותיות, הוא לא יצליח, שיעורי הבית יהיו אצלם קשים, כלומר כשמתכננים את ההכנה לכיתה א' היא לא כוללת רק את האותיות, היא כוללת ריכוז וישיבה ועבודה. אני ככה אקפוץ לשני דברים בזריזות. פה יש עבודה של מוטוריקה עדינה, ילד שלא יוכל, זה סוכריות ובאות סמך ומאוד כיף לילדים, אבל ילד שלא יוכל להשחיל את זה, אז יתקשה בדברים בכיתה, אולי למצוא את העיפרון, אולי למצוא, לחדד את העיפרון, למצוא את המחק, התכוונתי להגיד. זה משחק הזיכרון שנועד רק בשביל ילדים והוא אצלנו, ואפשר להוסיף ולהוריד, אבל הילדים בעצם יכולים התמצאות במרחב, וזה משהו שמתאים להם, איזושהי מסגרת שדורשת מהם המון ריכוז והכנה, בדיוק כמו שהם צריכים אחר כך בכיתה א', אז כבר מפה אפשר לראות מהם הקשיים של הילדים, אם אין זיכרון, אם צריך לעבוד על משהו, אבל תרגול, החוויה והלמידה, הכל אפשרי. משולש ההצלחה. תודה רבה לך, כרמלה. שירה.